לכל קורות מגזין דיימונד, אני אור כהן אקד, ואנחנו על הסט של דיימונד BFF. באנו לעבור פה מהפך עם הבנות המהממות, ותכף נראה מי הראשונה שעברה את הסטיילינג והאיפור והשיער וכל המהפך הזה ביחד איתי. מה העניינים? הכל בסדר. תספרי לצופים שלנו מי את, בת כמה את ומה את באה לעשות פה. קוראים לי אנה ובאתי לפה לעבור מהפך במגזין דיימונד. אני שקד, בת 14, ובאתי לעשות מהפך במגזין דיימונד. קוראים לי עדי עטיה, אני בת 15 ובאתי למגזין דיימונד לעבור מהפך. אני אופיר צדקה, בת 13.5 ואני באתי לעבור מהפך במגזין דיימונד. אני זוהי, אני בת 12 ובאתי לעשות פה מהפך במגזין דיימונד. קוראים לי שיר אלפסי, אני בת ים. אני באתי לעבור מהפך במגזין דיימונד, שמעתי שזה מגזין מעולה ושכדאי לי לבוא וחשבתי תהיה כיף לנסות. אני בת לוי, אני בת 18, באתי לעשות מהפך במגזין דיימונד. אז אני נויה אפללו, בת 12 וחצי ובאתי לעבור מהפך במגזין דיימונד השווה. אני יאב, בת 12, באתי לעבור מהפך במגזין דיימונד. שמי סתיו לוי ואני באתי לעבור מהפך במגזין דיימונד. קוראים לי עידן ואני בת 12 ובאתי לעבור פה מהפך ונראה לי שזה המקום הנכון. על מה מדברת הסדנה? דיברתי פה עם הבנות כמובן על סטיילינג. נתתי להם ככה כמה טיפים שלדעתי זה מאוד חשוב לאמץ, במיוחד נערות שהן בגיל ההתבגרות, שהן ככה עוד לא 100% יודעות מה הסגנון שלהן, ועשינו להן מהפך מטעם המגזין. על איזה קו סטיילינג הלכת עם הבנות? מדובר פה בין בנות נוער, אז הלכנו ככה על קו צעיר, צבעים קיציים, אביביים, חזקים, עם נוכחות, וככה קצת ניסינו לשדרג את זה, קצת בלייזרים, קצת עקבים, צריך בכל זאת לתת להם את התחושה של המהפך, ונראה לי שיצא אחלה. היי סתיו, אז את עברת ראשונה מהפך, ואני רוצה לדעת איך עבר עלייך היום, איך ההרגשה, קודם כל השיער מהמם והאיפור בכלל הורס, אז בואי תשתפי אותי על המהפך. היה לי ממש כיף, זו הייתה חוויה ממש מדהימה. נותנים לנו בגדים, מאפרים אותנו, שיער כמובן, וזה ממש מרגש. מצלמים אותנו וזה מדהים. גם כשעשיתי תמונה איתך זה היה כיף ממש, וזה באמת מרגש. טוב, אז תכירו את בתל. אני חייבת לציין שהסטיילינג גורס והאיפור והשיער, ועכשיו אני רוצה לשמוע מה את חושבת. מדהים, אהבתי את הלוק, את האיפור, את הכל. הצוות הוא גם מאוד חם ואוהב, זה היה ממש כיף. את מרגישה שלמדת משהו עכשיו בסדנה הזאת של ה-BFF? כן, למדתי המון על סטיילינג, על איפור, הכל. טוב, אז אנחנו כאן עם אנה ויאב, המהממות, ואני רוצה שתספרו לנו למה באתן להצטלם בדיימונד BFF. כי אנחנו BFF. טוב, אז עברתן מהפך עם צוות הביוטי של מגזין דיימונד. איך עבר לכן היום? היה מאוד מעניין, מאוד נהנינו להיות גם ביחד וגם להצטלם ולעבור את כל המהפך הזה. היה מאוד כיף לעשות את כל החוויה עם התסרוקת והאיפור, ואז אחר כך גם להצטלם ולהסביר. זה היה כזה כיף. היי דן, מה שלומך? בסדר. אז איך עבר עלייך היום עם הצילומים? ראיתי שהצטלמת הרבה, ואני חייבת להודות שגם נדחפתי לחלק מהתמונות. איך הטיפים שקיבלתם היום בסדנה, הם תרמו לך? כן, הרבה. טוב, אנחנו מאוד שמחים שבאת. אופיר, מה קורה? בסדר גמור. איך עבר עלייך היום? פשוט מדהים, חוויה בלתי נשכחת. יואו, איזה מחמאות. את חושבת שלמדת פה משהו מהסדנאות, סטיילינג, איפור? לגמרי, על הצבעים החמים ועל הצבעים הקרים. איך היה לעבור מהפך עם צוות הביוטי המקצועי? קודם כל הצוות הזה של מגזין דיימונד מדהים. באמת, כאילו, עברתי מהפך ואני באמת מרגישה שינוי בעצמי. באמת, ממש כיף. היי שקדוש, בואי תספרי לי קצת מה עבר עלייך היום. היה ממש כיף. בהתחלה הסבירו לנו על סטיילינג, ואחר כך לקחו אותנו לעשות איפור ושיער, והסבירו לנו איך מתאפרים ואיך מורחים את האיפור על הפרצוף. אז את מרגישה שלמדת הרבה היום? כן. זוהי, איך את מרגישה אחרי האיפור, השיער? היה ממש כיף, למדתי על איפור, איך לשים איפור, ולמדתי על הצבעים. את חושבת שאת תעסקי בזה אולי בעתיד? את רוצה לעסוק בזה בעתיד? כן,
אני חושבת שאני אעסוק בזה בעתיד, כי למדתי המון דברים פה. אנחנו כאן עם נויה היפה, ההורסת. בואי תספרי לנו איך עבר עלייך היום. עבר יום מדהים, כל הצלמים, הסטייליסטית והמאפרת, ממש מקצועי וממש נהניתי מהם. טוב, את מרוצה מהאיפור, מהשיער, מהסטיילינג? מאוד, גם המאפרת נתנה לנו טיפים, איך לשים את הצללית, איך להתאפר, איך בעצם להתאפר. תגידו שלום לעדי היפה, שהרגע ירדה מסט הצילום. בואי תספרי לי איך היה. זה היה חוויה מדהימה, היה לי נורא כיף להיות פה ונורא התרגשתי. נהניתי מאוד מהאיפור והשיער ולהצטלם. שיר, איזה לוק הורס? תספרי לי איך עבר עלייך היום. היה ממש כיף, להצטלם, להתאפר, להתארגן, קיבלתי טיפים טובים, היה לי ממש כיף עם חברות שלי, קיצר, ממש משהו. היה שווה את החוויה? היה שווה. בגדול אני חושבת שפה מאמרות ממש טובות, קיבלתי טיפים שיעזרו לי תמיד, הסתדרתי יפה, נהניתי. וואו, נשמע כמו החוויה המושלמת לדיימונד BFF. איזה כיף שחווינו את דיימונד BFF. דיימונד, המפתח שלך לעולם האופנה.